באינטייק הראשון היו לנו לא מעט מקרים של הורים וילדים שאמרו לנו שהם לא קיבלו טיפול נפשי. יש אפילו אבא אחד שאמר לי שהילדות שלו מסתגרות בתוך המלון ולא יוצאות ממנו. לא יוצאות ממנו, וזה מה שהוא סיפר לי. ואני אמרתי לו, אתה חייב דחוף, אנחנו נעשה כל מה שנדרש. כלומר, אנחנו מנסים, בתוכנית של משרד הבריאות היא תוכנית מאוד אמביציונית, ואני מאוד מברך על קיומה. אבל צריך להיות ברור, אם זה לא יקרה, אם מהר מאוד אנשים לא יגיעו, אנחנו נקבל אותם במצבים הקשים ביותר, במערכת שהיום, במחלקות הפסיכיאטריות, אני קיבלתי דיווח מאחד בתי החולים, שאנשים ישנים על הרצפה במחלקות הפסיכיאטריות. זה המצב היום. שמוביל את האירוע הזה של החטופים, ובכלל משפחות של חטופים חייבות היום לעשות הכל מצידם, כדי לגרום לזה שהיקירים שלהם ישובו. אני חושב עם כל הצער שהאינטרס שלהם היום הוא לא באמת האינטרס של מדינת ישראל. כלומר, אם הם באים ואומרים, אנחנו צריכים לשחרר את כל המחבלים מבתי הסוהר, עם כל הצער, זה לא יכול לקרות. אני היום בדיוק דיברתי על זה, שחררו את המחבלים מבתי הסוהר, ומה הם יעשו? הם עברו להייטק, הם יפתחו עכשיו ג'ימבורי בח'אן יונס, מה הם יעשו? הם יחזרו לתקוף, יחזרו לרצוח, יחזרו לטבוח. גנץ וגלנט, פישלתם! פישלתם! אנחנו רוצים את הילדים שלנו, את המשפחות שלנו, בבית היום. אתם אחראים, ואנחנו יודעים שאתם יכולים להחליט עוד הלילה. אני דורשת מכם לעשות הכל. עם ישראל איתנו. אנחנו נשרוף את המדינה עד שהם יחזרו הביתה, כולם בריאים ושלמים. עכשיו ראש הממשלה שאחיו הקריב את עצמו בשביל לשחרר חטופים, והוא מקריב חטופים בשביל לשחרר את עצמו. זה בערך המשוואה שאני רואה לנגד העיניים, והוא לא כשיר להיות ראש ממשלת ישראל. שנייה, אתה אמרת שראש הממשלה מקריב חטופים? לא יודע. הוא לא מטפל בהם כמו שאני חושב שהיה צריך לטפל בהם. חטופים תחילה לשחרר אותם. אתה רומז שזה בשביל הישרדות פוליטית? כל מה שהוא עושה זה בשביל הישרדות פוליטית. החל מלאסוף מסמכים, תאר לזה, אני מניח, על מנת להכין את היום שאחרי. מתי היום שאחרי תלוי רק בו, לפי הגדרת משימות הלחימה, ולכן כל אלה יחד מביאים למסקנה, ואני לא מזכיר את הסכינים בגב, של הרמטכ"ל, של ראש אמ"ן, של ראש השב"כ, הכל תוך כדי לחימה. אז אתה שואל אותי אם אפשר לטפל בו תוך כדי לחימה? יש הבדל גדול בין להגיד, אני מכין את ועדת החקירה עכשיו תוך כדי שאני לוחם, לבין מה שאתה אומר, שאני מקריב חיים של אנשים בשביל ההישרדות הפוליטית שלי. אם אני אגיד לך דבר אחד, הוא השורה התחתונה בעניין הזה של חטופים. מדינת ישראל, אם היא תקום יום אחד, והחטופים כולם לא אצלנו, חזרה בבית, זאת לא... יש כאן משהו שהוא דיסוננס, לא יכול להיות שאני לוחץ עליו והוא קובע לי כמה... תגידי, אני יכול לדעת כמה ליטר שווה ילד? כמה ליטר דלק שווה אישה? אנחנו עושים פה גם לא משא ומתן, זה סחר בבני אדם, הם רוצים סחורה במקום אנשים. יש כאן דברים הזויים. אלו אנשים אמיתיים שמצייצים נגד חטופים, נגד נרצחים, ושוב אני אגיד, וכל החטא שלה שהיא שמאלנית, לוסי, איך היא יכולה להיות שמאלנית וחטופה? אז את יודעת, ברשת כבר דיברו על זה שהיא צריכה, בטח היא משוחררת הבאה, כי היא בצלם, אז בטח ישחררו אותה, בגלל שהיא לטובתם, לטובת החמאס. כל מיני דברים איומים ונוראים שהמשפחה שלה פה צריכה לקרוא, לעבור את כל הדברים האלה, וזה מצטער.